יום בחיי גיא המנהל. כאן פאק, תותח. נותן 200 שאילתות, ג'ון ימני. משאיר הערות בקוד. פרופיילר של בוקר. בפרודקשן אני מרגיש בבית. מסוערי, סגור לי את הטיקט בסרוויס נאו. דבר איתי, אני יודע. אחד המנועים. בן אדם, אז היה. יכולים לעבוד פור. בינתיים נוסע לפה. דורון, קנפג לי את הסל. ילד טוב. מפתח מנוע של תותחים. תותח של מנועים. דבגן של מנועים. אז דיברתי עם דיוויד איי ודייוויד בי לגבי המודל של ה-DLCP. מנהל ביזנס לייב בדם. הולך לפגוש את חבר שלי צ'ופה, שהוא גם SA, גם PA וגם מפתח. מה קורה? הייתי בסטארט. מודד זמני ריצה עם יובל כהן חדד. גו! בוודא שהעובדים שלי באים לבם. נותן הכל בדומיין. שובר את ה-UFR. משפיל את הוויני. מיגרציה שמפתח חופלצת. נשמה, תביא לי סטודנט, מפתח, עם הרבה זמן פנוי. סומך עליך. ריסורסים. מחוץ לקובייה של סואיל, קבעתי אותו פה. מחכה לסואיל המלך. דיאטה של מנהלים. נשמה, רק לעשות SQL דינמי. לפעמים בשירותים אני מקנפנג מוניטורינג באיזי. למה אני לא איציק פקה? יש לי באג! דבגן. מיגרציה של תתחופלת. אני סורם. מיגרציה של מפתח חופלצת. אחי זה מפתח חופלצת. מפתח חופלצת. מפתח חופלצת. מפתח חופלצת. חופלצת. כן, תגיד את זה מה. מיגרציה של מפתח חופלצת. מיגרציה של מפתח חופלצת. מפתח חופלצת. מפתח? מפתח חופלצת. כן. מפתח חופלצת. כן. טוב. עם F5 כזה. מפתח חופלצת. עם לחיצה על כפתור. מיגרציה של מפתח חופלצת. מיגרציה של מפתח חופלצת. אקשן. דיברתי עם דוד איי ודוד בי לגבי המודל. דוד. אקשן. אז דיברתי עם דיוויד איי ודייוויד בי לגבי אי אפשר, אתם צוחקים. לא יכול. גו. דורון, קנפג לי. דמגן. בפקק אני מרגיש בבית. מיגרציה שמפתח חופלצת.